מחכה לתוכנית הזאת. זאת תהיה תוכנית על נועה קירל. השירים של נועה קירל. וואו, אתם לא מבינים כמה אני מחכה לתוכנית הזאת. מחכה. ומחכה. אבל לבסוף, אני מוצאת רעיון. והרעיון הוא שירים של נועה קירל. אז אני אשים שיר, ואז נגיב ביחד על הריקוד ועל הקליפ. אז נתחיל בשיר חצי משוגע. אומייגאד, אני מתה על השיר הזה, זה שיר פלאים. אוקיי, נתחיל בסרטון. אוקיי, תסתכלו על התלבושות האלה, מה זה? אני לא הייתי לובשת ככה. אוקיי. אבל אני לא מבינה, למה באמצע הבניין? מה, כאילו? למה? וואו, מה זה הבית הזה? של מי זה בכלל? תרשמו לי בתגובות, יכול להיות שאתם יודעים. בלעדייך חצי משוגע, רק תני לי שוב לנשום אותך דקה, כי השבת זכרי באמת נשארתי לבד. בלעדייך, אני לא מבינה אבל מה המשמעות של השיר? טוב, אבל זה משהו יפה, שיר יפה, תודו, תרשמו בתגובות. טוב, נמשיך בשיר הבא שקוראים לו יש שיר הבא? יש בי אהבה. אולי אני בכלל חולמת, שלוש בלילה אין לי אף אחד, האושר פה ומיד ליד, ורק אני צוחקת ובוכה. אני לא יודעת איך חיים פה זה ככה, כאן זה הולך, שלי בבטן מתהפך ומסתבך, אני כאן לבד. ביוש. טוב, זו הייתה תכלית ארוכה? לא, בוא נמשיך. כי יש בי אהבה שתספיק אפילו גם בשניים, מה שיגידו השמיים על היותה. יש בי אהבה שתספיק אפילו בשניים, שיגידו השמיים על היותה. שקט הוא דחי שגרה, האם בחלומות שלך אני עוד מסתובבת, בבית נזרחה והשקיעה, היום מתחיל בטוב נגמר. אוקיי, טוב, אז זה היה ממש כיף ואני ממש תהדיתי. תעשו לייק כמובן ותירשמו לערוץ פה למטה. יש לי עוד מלא סרטונים ואני מקווה שתרשמו לי בתגובות איזה סרטונים אתם רוצים שיהיו. אז ביי!